משה רבנו בסוף הפרשה צריך לעבור דרך אוג מלך הבשן. מי זה היה אוג מלך הבשן, אתם יודעים? אוג זה בן אדם שחי מזמן נוח, מדור המבול. הוא ראה את אברהם אבינו, את יצחק, את יעקב. בזמן שעם ישראל הוא במצרים הוא גם היה, הוא היה כשהיה יוסף והשבטים. עם ישראל מקבלים את התורה, הוא גם בזמן הזה. עם ישראל במדבר, הוא נמצא עדיין. הבן אדם חי כמעט אלף שנים. מה הזכות של הבן אדם? משה רבנו אומר לו, תשמע, אנחנו צריכים לעבור דרכך, אתה נותן לנו? חז"ל מספרים לנו, וזה כתוב בתורה, שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תירא אותו. למי אתה אומר אל תפחד? למי שמה? מפחד. רש"י אומר במקום, כי משה רבנו נתיירא מאוג מלך הבשן. משה רבנו פחד מאוג מלך הבשן. משה רבנו איש האלוקים, אדון הנביאים, רובן. ממי הוא מפחד? הוא היה למעלה בשמיים, רב עם מלאכים, שמואל. מאיזה מי יכול לדבר איתו בכלל? ובא איזה... בסדר, הוא קצת גבוה, לא אומר שהוא לא גבוה, זה קצת גבוה, זה... איך קוראים לו? פופה? פופה. הוא היה גבוה. כמו הוא אומר, הוא היה גבוה מאוד האמת. עד כדי כך, איך הוא מת? היה מלחמה, הוא ראה את העם ישראל במדבר, יושבים עם האוהלים. עם ישראל, המרחק שהם היו, כל האוהלים, כל המקום שלהם שהם ישבו, זה היה שלוש פרסאות. שלוש פרסאות, כל פרסה זה 4 קילומטר. כמה זה היה כל האוהלים של ישראל? 12 קילומטר. הוא לקח הר, תבינו מי זה הבן אדם, הר, 12 קילומטר. עירים הר, 12 קילומטר. אומרת הגמרא מעל הראש שלו. ואז הוא הכין אותו מה שנקרא לשלשה, פופה. לזרוק על כל הקהל של עם ישראל, על כל עם ישראל, כל האוהלים, הכל. לפני שהוא בא לזרוק אותו, איך הוא מת, תראו איך הוא מת. בא הקדוש ברוך הוא, עשה לו, באו נמלים, הוריד נמלים למטה ככה מתוך ההר, עשו לו חור בכל ההר, באמצע. הוא לא הצליח להחזיק את ההר, נפל לו על הראש. נפל לו על הראש, הוא בא להוציא את ההר, ההר, 12 קילומטר, איזה בן אדם. בא להוציא את ההר, הקדוש ברוך הוא משך לו את כל השיניים שלו לכל מיני כיוונים בתוך ההר. הוא מנסה להוציא את ההר, הוא לא מצליח להוציא את ההר. נתקע לו בשיניים. משה רבנו, כמה עמה היום משה רבנו? כמה עמות? 10 עמות. זה 5 מטר בערך. משה רבנו, שימו לב, 10 עמות, 5 מטר. המטה של משה 10 עמות. משה רבנו קופץ 10 עמות ומגיע רק לקרסול של אוג מלך הבשן, נותן לו מכה על הרגל, ואז אוג נופל ומת. רק לקרסול. משה 5 מטר בעצמו. ככה אוג מת. אבל השאלה עדיין נשאלת. משה רבנו, ממה אתה מפחד? מי זה הבן אדם הזה בכלל? מחילה. איך הוא חי 1,000 שנים? למה? מה קרה? מה הוא עשה בעולם שהוא חי כל כך הרבה שנים? מה? פרעה מת, נוח מת, אברהם מת, והוא לא מת. גוי, מה זה? חז"ל אומרים, אחים יקרים, תקשיבו טוב. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין. אוג מלך הבשן, איך הוא ניצל בכלל מהמבול? עכשיו אמרנו שהיה בדורו של נוח. בזמן נוח מה היה? אתם יודעים מה היה? מבול. 40 יום היה המבול. שנה שלמה היה אסור לנוח לצאת מהטבע, אבל 40 יום מבול. המבול היה אש מתלקחת. יצא להם, נפתחו ארובות השמיים, ותאומות רבה נפתחו. מעיינות תאום רבה, היה יוצא להם מים רותחים. שרפו את כל האנשים שהיו בחוץ, כל הבריאה נשרפה. למה? חז"ל אומרים, הם קלקלו ברותחים, הם מתו ברותחים. מה זה קלקלו ברותחים? שפכו זרע לבטלה. אז כל דור המבול מת, בגלל שכולם שפכו זרע לבטלה חוץ מרותחים. היו פגומים בקדושה, בצניעות. כולם מתו. אז איך אוג ניצל? מה הוא היה במבול? מה הוא שוחה? אומרים חז"ל הקדושים דבר מבהיל. אוג ישב ליד ה... יש כזה כמו מדרגות של הספינה, שעולים לספינה, הוא ישב מתחת למדרגות, הוא לא נשרף. ונוח ראה אותו, השאיר חלון פתוח, כל מה זורק לו אוכל. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, אבל מה הגוי הזה ניצל? לא הבנתי. רק נוח שהיה צדיק יסוד העולם, שמור בברית, והילדים שלו, רק הם ניצלו. איך ייתכן דבר כזה, אחים יקרים, שהבן אדם הזה ניצל, הוא גוי? אומרים רבותינו הקדושים פשוט, אומר רבי צדוק, אוג מלך הבשן לא היה פגום בברית מעולם.
בחיים שלו לא שפך זרע לבטלה. הוא היה גוי מתונף, תקרא לו מה שאתה רוצה. הוא היה רשע מרושע, גם רצה לקחת את שרה פעם אחת. אבל לפגום בברית הוא לא פגם. אמר לו אלוקים, אתה לא פוגם בברית, אתה כבר מעל הטבע. אומר הזוהר הקדוש, מי יעלה לנו השמיימה? מי זה בן אדם שהוא חי למעלה מהשמיים? מעל כיפת השמיים, אין לו מזל, הוא מעל המזל. מי זה? מי? זוהר, מי יעלה לנו השמיימה? ראשי תיבות מילה, מי? מם. יעלה, יוד. לנו למד, השמיימה היי, מילה. מי ששומר את הברית מילה שלו, זה בן אדם שהוא מעל השמיים. שואל הזוהר, מי זה בן אדם שאלוקים הולך איתו לכל מקום? מי יעלה לנו השמיימה? סופי תיבות, שם השם, יוד, אחר כך היי, אחר כך וו, אחר כך וו. מי? יוד. סופי תיבות. יעלה היי, לנו וו, השמיימה היי, יוד קי וו קי. בן אדם שרוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה לו ניסים בעולם הזה. בן אדם שרוצה שאלוקים ילך איתו לכל מקום, הוא יפתח עסק, הוא יראה ברכה, גם אם הוא עם הארץ בעסק, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע שום דבר. הוא יפתח, הוא יהיה ארכן בשוק עם הפאוץ'. מכירים אותם פה בשוק בנתניה? יושב לך עם פאוץ' אחי שחור, כפכפים, הוא בא לך יקמיל, הוא בא לים. מוכר לך עגבניות יותר ממוכר יעלומים. איפה? איך? הבן אדם הזה שמור, אחי. יש לו חן וחסד בעיני אלוהים ואדם. עוג מלך הבשן לא פגם בברית פעם אחת בחייו. שימו לב. משה רבנו כשראה אותו, מה אמר? וואו, אני גמור. משה לא מפחד מאף אחד בעולם. אבל ממי ששמור בברית, גם משה רבנו מפחד. גם אם הוא גוי! אבל הוא שמור בקדושה, גם משה רבנו, שלא פחד ממלאכי השרת, הוא מפחד מאדם ששומר את הברית. תקשיבו מה קורה פה. אז איך הוא ניצח אותו? אומר רב יורם, אברג'ל, זכר צדיק לברכה, יום לפני שמשה בא אליו ופחד להיפגש איתו, באותו יום אמר לו, אלוקים, את פחד ממנו, זהו, אתה יודע למה? אתמול הוא נפל עם האישה פעם ראשונה. אתמול פעם ראשונה שהוא נפל עם בחורה. כל עשיית הדשמיה הלכה לו. פעם אחת בן אדם נפל בקדושה. ספרים לי סיפורים, אני פתחתי אינסטגרם בשביל עסק הרב. עסק, עוד מעט גדל יבוא, ויעשה ממך רסק, צדיק שלי. על מי אתה עובד, אחי? על מי? כמו הגויים האלה, אומרים לך, אנחנו נזירים. נזירים. נזירים, צד שמאל נזירות, באמצע בית יתומים. מאיפה הילדים הגיעו? אף אחד לא יודע. אל תעבוד על עצמך, אחי, אל תעבוד. לא, הרב, אני דווקא מתחזק. איזה מתחזק? מה מתחזק? אתה כל היום ככה, מה מתחזק? אתה משוגע, אתה לא מתחזק. אתה רוצה להתחזק? בוא תעשה על זה, אקסטי הגדר. בוא, חבר'ה, תבינו, אחים יקרים, אני חולה עליך.